הניסיון של הדור הזה זה ניסיון שנהיה קודם בני אדם. זה הניסיון, להיות בן אדם, לבוא נגיד, להיות בן אדם, כל אחד במה שזה מתבטא אצלו להיות בן אדם, להיות בן אדם. בן אדם צריך להיות קודם בן אדם, היום כבר איבדנו גם את הצלם אנוש. קודם תהיה בן אדם, לא מה שהעולם אומר שזה בן אדם, קודם תהיה בן אדם. לאחד זה באמונה, לאחד זה בשקר, לאחד זה בעריות. כן, אז אדם מגיד, אני מתבטא לרבי, מתבטא לרבי, אבל גונה ומשקר ועושה הבנות של עריות. אז זה אמונה של, זה תיקון של הדור? לא. לא, זה לא תיקון של הדור. אז אדם אומר, אני יש לי אמונת חכמים, אבל אני עושה את כל העבירות שבעולם. זה תיקון של הדור, אז יש לי אמונת חכמים. לא. התיקון של הדור הזה, קודם שנהיה בני אדם. חביב אדם שנברא בצלם, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצלם שלו, שנחזור לצלם שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו. זה קודם כל התיקון של הדור. אז לכל אחד איך שזה אצלו, אחד זה באמונה, אחד זה בכעס, אחד זה בגזל, אחד זה בעריות, אחד זה בשקר. כל אחד צריך לראות מה הבעיה שלו ותתקן את הדליפה שיש אצלך.